ברוך השם, כל הצדיקים ברוך השם, כל הצדיקים, האהובים והחביבים של הישיבה, של הקבוצות, סיימו ברוך השם, מסיימים את הש"ס משבוע שעבר, אפילו שזה רק בגרסה שגורסים, יש לזה זכות עצומה, יש לזה זכות גדולה בשובבים, יש לזה זכות גדולה לתאר את הנפש, לזכך את הנפש. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יאיר לכולנו את החיים, ייתן לכולנו ישועה וברכה וסייעתא דשמיא גדולה, נעלה ונתעלה ונזכה בעזרת השם לכל הטוב. כל אלה שלמדו וקראו והשתדלו ומסרו נפש והשתדלו לזכות את האחרים ללמוד, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ישועה והצלחה, סייעתא דשמיא וכל הטוב. איפה אתה רוצה שנתחיל? תלמוד אומר יהיה לה, אינה סופרת אלא יומה, אלמלא קראי נינו, לרבי עקיבא קראי, לרבי אליעזר בן עזריה, הלכתה אלא רב שמעיה. רבה ואימא במאמה דעה וציבה בלילה דעה ונידה. אמר לה, עליך אמר הקרא, אין מדותך סמוך לנדתך, סמוך לנדתה, אימא אתה בלילה, וקרא לי, זיבתה נדבר רבי, תן דבר אליהו, כל השנה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. שנאמר הלכות עולם לא, אל תקרא הלכות אלא הלכות. מי יכול להגיד לנו משהו על התנא דבי אליהו כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא? שנאמר הליכות עולם לא, אל תקרא הליכות אלא הלכות. יש לי שאלה. שמענו כבוד הרב. בבן ציון, כן. שמענו כבוד הרב תנא דבי אליהו כל השונה הלכות, ושמענו כל השונה לשון שינוי, שהבן אדם זה משנה אותו, אז יש לו חלק לעולם הבא. שהלכות משנים, שגורמים לו שינוי בתפיסה של העולם. מה זה כל השונה הלכות? צריך להגיד כל הלומד הלכות. מה זה השונה? אפשר, מה זה כל השונה הלכות? מה זה לשון שונה? מה זה כל השונה הלכות? רבי תומר צריך להגיד כל הלומד הלכות. מה זה כל השונה הלכות? בשימא, מה זה כל השונה? יש לו גמרא, גמרא אומר שצריך להיות מונח אצל האדם, דברי התורה עצמו מונחים אצלו. כשאדם חוזר וחוזר וחוזר, אז זה לא סתם כמו לימוד, אלא מונח אצלו, שהם יעירו אותו בלילה ואם ישאלו אותו, ולהיות כמו סמלה, כמו אחות, כמו שאחותו אסורה לו. זאת אומרת שזה מושרש אצלו ונמצא אצלו עמוק בלב. זה לא שהוא יודע, יש אדם, הוא ידען. אדם שהוא חוזר, שונה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כמו שכתוב, לא דומה השונה 100 פעמים ל-101 פעמים. למה? מה עושה? כי כל חזרה, זה בעצם הופך את הבן אדם שהדבר שהוא למד הוא חלק ממנו. כשזה חלק ממנו, אז הוא באמת, זה גם משנה אותו, וגם הופך אותו לבן אדם אחר, לאישות אחרת לגמרי. חזק. ביתו, מה זה בשביל? מה זה כל השונה הלכות? כל הלומד הלכות. ומספיק לשנות את ההלכות, צריך להגיד כל המקיים הלכות, רבי יעקב צדיק. מה זה כל השונה הלכות? מה זה שונה? כל השונה הלכות הוא בין העולם הבא. מה זה בין העולם הבא? אדם זוכה לעולם הבא בזה שהוא שנה הלכות, כל השונה הלכות בכל יום. בגלל שהוא קרא הלכות שנה, מה הפירוש של המילה לשנה? רבי אלירן, מה זה שנה? מה הפירוש שנה? כל השונה הלכות, נגיד כל המקיים הלכות כל יום, בגלל ששונה, אפילו לא כתוב כל המקיים, בגלל שהוא שנה הלכות, קרא הלכות כל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מה זה מובטח לו? צריך הבטחה? הקדוש ברוך הוא בן העולם הבא, מה זה מובטח לו? כי בכל יש איזה, מה זה מובטח לו? למה מובטח לו? רב שי, ראיתם פעם באיזה מקום בגמרא, כל השומר שבת, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. לא, שמרת שבת, אתה בן העולם הבא. שמרת שבת, נתת צדקה, תקבל שכר. מה זה כל השונה הלכות בכל יום? מובטח לו, כי בכל יש לנו פה איזה ספק שהוא לא יקבל את, את, את העולם הבא. יש איזה ספק, יש איזה אבא אמינה שיש משהו שהוא לא יקבל. להגיד כל הלומד הלכות בכל יום הוא בן עולם הבא, הוא בן עולם הבא. מה זה כל השונה? מובטח לו שהוא בן עולם הבא. מי שלא מקיים את ההלכות, מובטח לו שהוא יקשה. אם הוא לא משלם, לדוגמה, בן אדם אוכל תולעת, שבע לב. אז כל השונה הלכות מובטח לו שבין העולם הבא, אם הוא לא ישנה כל פעם את ההלכות, אין סיכוי שיגיע לעולם הבא, כי הוא יבוא עבירות וכל
אז כביכול זה פה משהו אחר. לא למדת, לא קיימת, רק על זה שקראת, ששנית, שקראת, אז זה תזכה לעולם הבא. אבל נכנן, מובטח לו שהוא יבוא לדמאס. כבודו צדיק, תגידו לנו מה אתם חושבים? מה זה כל השונה הלכות? מובטח לו שהוא בן עולם הבא? מה זה כל השונה? מובטח לו, מה, אני צריך איזו הבטחה? השם אמר, הקדוש ברוך הוא, ואנחנו כל אדם לומד תורה, אדם נותן צדקה, אדם הולך עובד קשה, נותן צדקה, שומר שבת, צם, כי הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, מה צריך הבטחה? מתי שבן אדם בא לאדם ואומר לו, אני מבטיח לך, מבטיח לך, סימן שאדם לא כל כך מאמין, ואתה צריך לשכנע אותו שיאמין, אז אתה מבטיח לו ומבטיח לו ומבטיח לו. אם האדם מאמין, לא צריך להגיד מבטיח, אני אומר לך מילה, אתה מאמין. ברגע שאדם לא מאמין, אדם רוצה הלוואה מחברו, הוא פוחד שהשני לא ילווה, אז הוא אומר, אני מבטיח לך ואני נודר לך ואני... זה מתי שאדם לא כל כך מאמין. מתי שמאמינים, אדם אומר מילה, מקבלים את זה, שלום, זהו. אז מה זה כל המובטח לו? כל מי שלומד הלכות יהיה בן עולם הבא. מה זה מובטח לו? כי אני צריך... יש את הרמב״ם הידוע, שהרמב״ם אומר שבן אדם לוקח מצווה אחת, את המצווה הזאת הוא עושה עד הסוף ולא מתפשר בשום פנים ואופן, אז המצווה הזאת תלווה אותו ולא תיתן... זה יסוד גדול שכל אדם צריך שיהיה לו איזו מצווה מיוחדת שלו בחיים, שהוא מקדש אותה יותר מכל המצוות. כל אדם צריך להיות לו איזה צדיק גדול שהוא, כמו שרבי יואל היה אומר, שכל אדם צריך להיות לו רבי בשמיים ורבי בארץ, וכל אדם צריך להאמין באיזה צדיק שנפטר שהוא הרב שלו בשמיים ורב בארץ שהיא הרב שלו. רבי יואל היה אומר שהרב שלו בשמיים זה אמרי חזקאל משינו, דברי חזקאל משינו, הרב משינו, בעולם הזה ובשמיים החתם סופר הרבי שלו. זה היה של רבי יואל, כל אדם צריך להיות רב בשמיים שזה הרבי שלו, ורב בארץ שחי שזה הרבי שלו, טוב. וכל אדם יש מצווה שהוא צריך להקפיד בה מאוד, כמו שהגמרא אומר, אביך במה זכי. אז אחד היה אומר, הוא היה מקפיד, הגמרא אומרת, שאלו מוראים, אבא שלך במה היה מקפיד? מה היה מקפיד? מה פירוש אבא שלך במה היה מקפיד? אז פירשנו פעם ואמרנו, מהגלגול שעבר, אביך, מה היה מקפיד? איזה מצווה היה מקפיד שאתה פה בעולם הזה צריך להקפיד? אחד היה מקפיד במצווה ציצית, אחד היה מקפיד בדק של שבת, אחד היה מקפיד לנקות את הבית לשבת. כל אדם היה לוקח בחיים שלו איזה מצווה והיה מקדש אותה. כל יהודי צריך שיהיה לו איזה מצווה מקודשת אצלו בחיים, שמקדש אותה יותר מכל דבר. זה צדקה, זה לימוד תורה, זה כך. כל אחד, איזה מצווה שהוא מרומם ומקדש אותה מאוד. כן, הלאה. השונה הלכות פרושות, הרי מי שיש לו את המצווה הזאת, הוא כל החיים שלו משנן כל הזמן, חוץ מה שהוא לומד את כל ההלכות, הוא משנן ומשנן את ההלכות האלה, שזה כמובן, חוץ מהקיום, זה גם אחד ללמוד אותה ולשנן ולעזור עליה לסוף. אז כל השונה הלכות בכל יום אשר מובטח לו, כי זה ההבטחה הזאת שהרמב"ם אומר שהביא לו, שנאמר הלכות עולם לא, אבל בעולם הבא אנחנו נחשבים עומדים ולא הולכים. הליכות עולם לא, זה יביא אותו למצב של הליכה, שמה? חזק. אפשר טיפה מפסוד. כן. באנו לזה ברוך, השנה שמרה. כן. יש, נורא מביאה כל מיני תנאים, תמר אחרים, אז זה אומר, מימי לא עשיתי את זה, וזה אומר, אז שאתם שואלים, אז מה הדרך הנכונה? זה, כל אחד, כל טענה אומר משהו אחר, אז זה אומר, מימי לא עברתי, ועד בית הכיסא, זה, כל אחד, זאת אומרת, אז איך יודעים, לנו, מה אתה חושב? אז שמעתי שם פעם, בשם אחד מראשי ישיבות של הדור הקודם, שהוא אמר ככה, שהרעיון הוא מימי. אם יש משהו ששלך, ומימיך לא עברת על זה. זה היסוד. אדם לוקח מצווה, כמו שהרמב"ם אומר, אדם לוקח מצווה נניח של נטיית ידיים, ומימיו לא עובר על נטיית ידיים. אז זה היסוד, זה לא היה משנה מה. הרעיון הוא מימי. כשיש לאדם משהו שזה מימיו והוא לא עובר על זה, זה ההצלחה בחיים. חזק, יפה. רבי יואל, מה אתם חושבים? מה? כל השאלה מובטח לו, מה צריך הבטחה? שהוא שונה רבי נתן צדיק, רבי נתן צדיק, מזכה הרבים, רבי נתן קודש קודשים. רואים שינוי משנתם לבניך. למה רבי נתן? אמרתי משנתם לבניך. אתה יודע שיש את הגמרא שאם יש את הבן בן, בנכד, שאומרים תורה, אז התורה לא תמוש מפי זרו. ודוד המלך אומר בתהילים, אז אמרתי, נבאתי מגילת ספר כתוב עליי, לעשות לעצמך לכל חפשי, שאדם לומד את התורה, שכל מה שכתוב בספר זה עליו, זה סימן שהוא רוצה לעשות רצון השם. כשאדם משנן את ההלכות, עיקר כאילו תורה זה הלכות, אני יכול להתפלפל בכל, אבל מה העיקר זה הלכות? כשהוא לומד הלכות, מה הוא מגלה? אני רוצה לעשות רצון השם. בשביל לעשות רצון השם, אני צריך כל הזמן ללמוד את עיקר
המעשה שזה ההלכה, זה השמנתם לבניך. אם אני חי את זה, אני יכול להעביר את זה לבן שלי. אם אני לא חי את זה, אני אעביר לו כמו טורקי, קורא ספרים. אבל אם זה בפנים, זה בוער בי, זה חי בי, זה נושם בי, הבן ירגיש את זה. יפה, חזק רבי יעקב. אפשר להגיד אולי שלהביא המלך לא בספר תהילים, סעיפים צדדים בתור מתחה אהבתי. על מה כאילו ראש לבן המחר ויצרה להלכות? בן אדם אוהב תורה, בן אדם פיפול, בן אדם דברים גדולים, הלכה זה כביכול הכי קשה. הוא אומר, אומרת מסכת ברכות, מיום שנכנס בית המקדש, אלה הקדוש ברוך הוא בית אל 400 של הלכה. כביכול זה המקום שפה בן אדם צריך למדוד איפה הוא מקבל שכר. כמו שרבה אומרת, תיקח את המקווה ותעמיק בה, בן אדם צריך לראות איפה אני מקבל הכי בשכר, כמו שבן אדם יוצא בפרנסה, איפה אני יכול לקבל הכי בפרנסה, איפה זה דווקא בהלכות. לכן, חזק, איזה תורה שמביאה את בן אדם בידי מעשה. חזק, חזק. רבי מאיר צדיק. אני אגיד לך כאן לא מובן להבטחה. ההבטחה הזו, עכשיו רפורמי, שני הלכות, אז הוא בין העולם הבא. זה מה שאנחנו אומרים, ומה בכל הרבה בתי כנסיות, מה עושים? אחרי תפילת שחרית, לוקחים איזה ספר, הלכות, קוראים שתי הלכות, זה זכות עצומה. כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בין העולם הבא. מה זה רבי מיכאל השונה? לא, אז לא כתוב כל המקיים שתי הלכות, כל השונה. כל השונה, מה זה השונה? ולכן רבי מיכאל לא מבינים. תסביר לנו. אוהב השם שערי ציון, הם מצוינים בהלכה יותר מכל משכנות יעקב. כל הסוגי לימוד שיש בתורה, הקדוש ברוך הוא, מה שהכי מיוחד אצלו זה ההלכה. תדעו שצדיקים שהלכה זה לא דבר פשוט. למשל, הסבא הגדול שלנו, רבי יאשיהו פינטו, עריף דן יעקב, שזה הארי שבחבורה, הרב המוסמך, שהיה קודש קודשים, רבי יאשיהו פינטו היה ידוע שהיה מחלוקת גדולה בארץ ישראל, בין הרבנים של... היה... ארץ ישראל נחלקה לשתיים. היה את רבי יעקב בירה ורבי יעקב אבולעפיה וכל הקדושים האלה שחידשו את ההסמכה. כמו שהיה בזמן התנאים שהיה מוסמך, הם הלכו וחידשו את ההסמכה. שכביכול, את ההסמכה שהיו... אנחנו לא רוצים להרחיב את זה, להגיד מה הם התירו, שמה היה להם כוח לדון בדיני תורה, אבל הם חידשו את ההסמכה. והסמיכו והיה מחלוקת גדולה בארץ ישראל. חכמי ירושלים חלקו נגד חכמי טבריה וצפת, מחלוקת קשה ביותר. וזה הגיע למחלוקת איומה ונוראה בארץ ישראל. ורבי יאשיהו פינטו היה אחרון המוסמכים, הוא אחד היה מסמיך את התלמיד והלאה היה ממשיך. רבי יאשיהו פינטו הגיע שהוא צריך לסמוך הלאה, הוא אמר אני לא מסמיך הלאה. והוא היה אחרון המוסמכים. הוא עשה קריאה להסמכה, ואחר כך נפטר לו הבן בגיל צעיר והיה לו אסונות קשים, הוא קיבל את זה על עצמו, הוא קיבל על עצמו את הדין, אבל הוא אמר, אני את המחלוקת הזאת בין חכמי ירושלים וחכמי צפת, אני לא ממשיך את המחלוקת הזו. הוא עצר ולא המשיך את ההסמכה. היה שבע מוסמכים, הוא היה המוסמך השביעי, ורבי יאשיהו פינטו נפטר, עצר את ההסמכה, עצר את הדבר הזה. והיה לו צרות ובעיות, והוא ברח מארץ ישראל והלך לגור בסוריה וכו' וכו', הוא עצר את ההסמכה. ורבי יאשיהו פינטו שהיה מגדולי הפוסקים וגדולי... תסתכלו מה הבן איש חי אומר. הבן איש חי מביא ברב פעלים, זה רק דבר אחד שאנחנו חוזרים עליו הרבה פעמים, שבית יוסף פוסק להלכה שאישה ספרדיה לא יכולה לטבול במקווה שחיממו אותו. מקווה שחיממו אותו הוא פסול. בית יוסף פוסק, אישה ספרדיה לא יכולה לטבול במקווה שחיממו אותו. צריך שהמקווה יהיה אמיתי, טהור, לא חם, לא מחממים אותו, לא כלום. איך שירד הגשם, ככה צריך להיות, בלי חום, בלי לחמם, בלי כלום. וככה בית יוסף פוסק להלכה. הבן איש חי מביא שרבי יאשיהו פינטו, עריף דן יעקב, שמע את הבית יוסף, את רבי יוסף קארו, חוזר בו ומתיר שמותר לחמם את המקווה ואישה לטבול. אם כך כל הספרדיות שכבר 400 שנה טובלות במקווה חם, הן טובלות על זה שהבית יוסף חזר בו, כי הבית יוסף בפשטות, בבית יוסף פוסק להלכה מקווה שמחממים אותו, אסור לטבול בו. הרמה מתיר והרמה אומר מותר, הרמה זה בא מאירופה, ובאירופה היה קור והיה שלגים והיה קשה מאוד, ולא היה מציאות לטבול. בארץ ישראל כמה כבר קר, אז הבית יוסף פסק, צריך לחמם, אסור לחמם את המקווה, צריך לטבול במקווה קר. רבי יאשיהו פינטו, הבן איש חי מביא שרבי יאשיהו פינטו שמע את הבית יוסף, את רבי יוסף קארו חוזר בו ואומר אני חוזר בי וכן מותר לחמם את המקווה ואפשר לחמם מקווה ואישה יכולה לטבול במקווה שחיממו אותו.
רבי יושיהו פינטו היה מגדולי, כמה פסקי הלכה הוא פוסק להלכה עם רבי יום טוב צהלון, עם כל הפוסקים של הדור של רבי יושיהו פינטו, הדור ההוא, שהדור של הבית יוסף, הדור שהיה סוף הבית יוסף, והדור של אחרי הבית יוסף, רבי יושיהו פינטו היה גדול של הדור ההוא. נסתכל את הפירושים שלו, את הספרים שלו, זה פחד ואימה. רבי יושיהו פינטו, גם שהוא היה גדול הפוסקים, איך הוא היה פוסק הלכה? הוא לא היה אומר, אני פוסק כך וכך בהלכה. הוא היה אומר, אם יורו שתיים כך, אני מצטרף שלישי. אף פעם הוא לא, הוא היה, היה ראש בדין, היה כל, אף פעם הוא לא עמד ואמר, זה הלכה. הוא אומר, אם שתי גדולים יגידו כך, אני מצטרף שלישי. אם שתיים יגידו כך, לבוא ולהגיד, אני פוסק, אני אומר, אני מה... לבוא לקחת על הגב, לפסוק הלכה, להגיד, לעשות, זה לא דברים שהיום כל אחד נהיה גדול הדור, כל אחד נהיה פוסק, כל אחד נהיה קדוש עליון, כל אחד נהיה עולם ומלואו. זה לא פשוט לבוא ולפסוק הלכה ולהגיד כך ולהגיד כך ולהתיר ולאסור ולאסור את אשר אסרת, התרתי, את אשר התרתי, אסרת. הדברים האלה מסוכנים, ומצד שני לבוא ולאסור את הכל, זה גם אסור. רבי פנחס מקורליץ אומר, המשיח לא יבוא עד שכל מה שרבנים אסרו, יקיימו את זה. שאלת הרב, מותר או אסור? אסור. אז המשיח לא יבוא עד שאנשים כולם הקפידו לאסור את זה. לבוא ולאסור, לאסור, אתה מרחיק את המשיח. ופנחס מקורליץ אומר, רק עניינים של פסח כן לחמיר ולאסור. אבל כל העניינים תקל, תחפש את הכולה. אל תחפש את החומרה. לבוא ולהגיד, הכל אסור, אסור, אסור. מתי שאתה בחיזור כן, אז הכל אסור זה טוב. מתי שאתה קצת ברפיון, אז אתה בסוף פורק עול ופורק את הכל. צריך למצוא את שביל הזהב, מה כן ומה לא, מה טוב ומה לא טוב, ואת שביל הזהב של הדברים האלה. לבוא ולפסוק הלכה זה לא דבר פשוט, ועוד אדם שהוא בקושי למד תורה. היום אנחנו מצד אחד בשמחה, שברוך השם מסיימים את הזוהר הקדוש, ברוך השם כולנו באהבה, בטוב, בשמחה גדולה, מודים לקדוש ברוך הוא, זה שמחה עצומה. צד שני, גם יש לנו הרבה עוגמת נפש, שומעים דברים שרבנים עושים, רבנים שנקראים רבנים, חוטאים בחטאים הקשים, בדברים החמורים ביותר, זה, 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 זה נותן חולשת הדעת גדולה ביותר, ומצד שני, כמה צריך יותר להתחזק, ולהיות חזקים ולהיזהר ולשמור על כל, את כל, לשמור את החומות שיהיו בצורות וחזקות ביותר. אז לבוא ורב שמתיר ורב ש... רב זה לא דבר שהוא... צריך מאוד להיזהר מה רב מותר לו להגיד ואיך רב ומה זה רב ומה רב יכול להגיד ומה רב יכול להתיר ומה רב לא יכול להגיד. זה דברים מאוד מאוד מסוכנים, זה דברים רגישים ודברים עדינים ביותר, זה דברים רגישים. רב זה לא, אנשים חושבים רב, מכבדים, אנשים מצד אחד מכבדים את התמימות של רב, אדם יושב וכמו שאמרנו כמה פעמים, ראה כמה סיפורים יפים ויודע איך לדרוש יפה, הוא נהיה רב גדול. נהיה רב גדול, מה רב גדול? ואז מתיר ועושה חורבן, ועושה אנשים תמימים וחורבנות קשות שאין להם, שנצריך הרבה הרבה להיזהר מזה. אנחנו אומרים את זה בכל, לכל האנשים הטובים, התמימים, שמתחזקים ורואים זקן גדול, ורואים כובע, ורואים זקן, ושומעים, זה צריך מאוד להיזהר, זה יכול להיות מדרון חלקלק לחורבן היום ונורא, לממזרים ולדברים קשים ביותר. ממזרים, שם, שם, דברים בפנים שלנו, דברים של ממזרות, דברים קשים ביותר, דברים קשים ביותר. צריך להיזהר, הדברים האלה דברים קשים, הדברים האלה דברים קשים. הדברים האלה מרחיקים את הגאולה, הדברים האלה מביאים חורבנות, הדברים האלה קשים, הדברים האלה זה לא דברים פשוטים, זה לא דברים פשוטים. אנחנו חושבים, הדברים שאתמול שמענו והיום, היו מביאים כזה סיפור, רבי יואל מסתמר, מה רבי יואל מסתמר היה עושה, היה דברים קשים ביותר. אנחנו כל הזמן חושבים על זה, מתי שהקמנו את הישיבה, את שובה ישראל, היינו צעירים, היינו בגיל פחות מ-20, והיינו... בחרדת קודש הקמנו בית מדרש, כבר בגיל 20 כבר היה לנו כמעט 100 אברכים. לפני 26 שנים היה לנו 100 אברכים בגיל 20. והיה בית מדרש, היה פנימיה, היה ישיבה בקריית מלאכי, היה בית מדרש. איזה לילה התקשרו ואמרו לנו לבוא מהר לישיבה, קרה איזה משהו, באנו, שם ישמור דבר לא טוב, שתי בחורים עשו דבר לא טוב. היינו בחרדה, בפחד ואימה, אמרנו מה עושים? אני... תמיד נזהרנו, לא לקחנו בחיים שלנו מאז שאנחנו, מהיום שהתחלנו להיות רב, נזהרנו לא לקחת שום החלטות, החלטות של לסכן את עצמנו, להתחייב, למסור נפש, תמיד קיבלנו. השתדלנו למסור נפש, להיות תמיד ראשונים, לקפוץ באש איפה שצריך, כל יהודי שצריך עזרה, הסתכנו והלכנו לבית האסורים, ועשינו את הכל בשביל כלל עם ישראל.
אבל בשביל לקחת, בהלכה, לקחת דברים, דברים של הקדוש ברוך הוא, תמיד נזהרנו זהירות גדולה ביותר. ואז שמענו כזה סיפור, אמרנו, נזרוק אותם מהישיבה, נזרוק, אמרנו לראש ישיבה, תזרוק אותם, אחרי זה אמרנו, רגע. אנחנו זוכים, אמרנו, ניסה לרב שמואל אורבך, נשאל אותו, מה עושים? הייתי אדם צעיר אחרי החתונה בשנה, בחצי שנה, הלכנו לרב שמואל אורבך. אמרנו לו, כולנו בחרדת קודש, בזעזוע, שתי בחורים עשו כזה דבר, מה עושים? ואז ראינו מה זה גדולה, מה זה חוכמה. רב שמואל אמר לנו, תשמע, אם עכשיו את זה תזרוק אותם מהישיבה, אז אתה חורט בדעת שלהם שיש להם בעיה, ואנשים שעושים כאלה משקף זכר. אתה חורט את זה בדעת שלהם שהם כאלה. לכן אסור לך לעשות כלום. אל תעשה כלום, אל תגיד להם, אל תעיר להם, אל תעשה כלום. תיתן שיחת מוסר שצריך להתחזק בירת שמיים, בכך, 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 ואל תעשה כלום. אפילו אל תוציא אותם מהחדר, ישנו עוד כמה ימים באותו חדר. אחרי כמה ימים תעביר כל אחד תלה אחרת לחדר אחר, ויעבור זמן, תעביר אותם ישיבות, אבל לא על, לא על הדבר הזה. לא על הדבר הזה. הוא אומר, ברגע שאתה עושה את זה על הדבר הזה, אז אתה בנית בנפש שלהם שהם כאלה, וזה הטבע שלהם, והם כך וכך וכך, תיזהר איך שאתה עושה את זה. כל דבר שאדם עושה, הוא בעל משמעות. אדם זורק, אומר כן, אומר לא. אדם שאומר, פוסק הלכה, יש לזה כוח. פוסק הלכה, אדם שאומר לשני מה לעשות, זה דבר שצריך לו משקל גדול. אנחנו כמעט 9-8 שנים לא קיבלנו קהל. כן, ברכה, כך, אדם שאומר לאדם ברכה, אדם שאומר לשני משהו, זה בעל משמעות גדולה ביותר. זה בעל משמעות, אדם יכול להגיד כן, לא, לא, כן, הדברים האלה בעלי משמעות. זה כמו מסעית גדולה עם הרבה קרונות אחורה, שכל סיבוב של ההגה, אתה, כל הקרונות אתה מסכן אותם. אתה אומר לאדם כן, אז האדם יש לו אישה ויש לו ילדים, והכן הזה זה כן, לא, ולזרו ולזור הזרו. אתה אומר לו, אנשים לוקחים תשובות ודברים שזה לא דברים פשוטים. ואם זה בהלכה, כל טעות בהלכה וכל עניין בהלכה, זה דבר שהוא יכול להיות אסון שאין לו שני. אז כל השונה הלכות בכל יום, מה פירוש שונה? אנחנו לא מדברים על קיום ההלכה. קיום ההלכה זה עין לא ראתה אלוקים זולתך, מי שמקיים את ההלכה, כמה שכר יהודי מקבל על זה. פה מדובר רק על השונה שהוא רק חוזר על ההלכות. רק קורא את ההלכות. ולמה אומר מובטח? הרי פשוט שאם השם אומר דבר זה יתקיים. למה אומר מובטח? כי אדם יבוא ויגיד מה, רק בגלל שאני קורא, אני אקבל עולם הבא, אז זה דבר שצריך לתת עליו יותר ביטחון. לכן מובטח. לכן מובטח, כי זה דבר שאתה צריך לתת עליו יותר ביטחון. תגיד לי, כל הלומד הלכות, כל המקיים הלכות, אז יש לעולם הבא זה ודאי. יש עולם הבא, אדם שעושה מצוות, מעשים טובים, יש על עולם הבא, שכר, אני מבין, כן. פה זה לא על הלכה שקיימת, אלא רק כזה ששנית, שחזרת, שלמדת. אז על זה שזה דבר שנראה לא דבר גדול, לא, רק קראת שתי הלכות בבית כנסת, רבי מיכאל עומד רב וקורא שתי הלכות בבית כנסת מה, בכל יום, זה דבר שנראה מה בכך. אז על זה צריכים לתת ביטחון. מה הביטחון שמובטח לו? כי זה לא דבר שהוא פשוט. אז צריך לתת על זה חותמת, הבטחה, כמו אדם שאומר לאדם, תשקיע כסף, זה מקום שיש בו סיכון, ואני חותם ערבות אישית, אני אתן לך אם תפסיד. הרי אם זה עסק ודאי טוב, אז לא צריך ערבות אישית שאם תפסיד. איפה שיש סכנה, צריכים הבטחה של ערבות אישית. אז גם פה הקדוש ברוך הוא אומר, כל השונה הלכות בכל יום, תנא דבליהו, כל השונה הלכות, הוא שונה, הוא רק למד אותם, הוא לא קיים, אנחנו עוד לא מדברים על הקיים, קיים זה ודאי שמי שמקיים, יש לו שכר שאין לזה התחלה ואין לזה סוף. רק על השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. על הקריאה של ההלכות, מובטח לו על זה לבד שהוא בן העולם הבא. אנחנו ביחד חושבים את זה, אנחנו לא חותמים את זה, אנחנו חושבים את זה ביחד. גם על המובטח לו שהוא בן העולם הבא, יש תוספות תקדקים בלשונות של רבי אלעזר בן דורדיא, שם כתוב מזומן לחיי העולם הבא. אותו כובס שכבס בלשונות מזומן. אז יש לנו פעם אחת רואים במשנה בסנהדרין, כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא. מובטח לו שהוא בן העולם הבא, מזומן לחיי העולם הבא. רבי תומר, אתם רוצים לשאול מה נפקא מינה בין מזומן לחיי העולם הבא? מזומן יש חלק ויש בן העולם הבא. יש רבי יושיהו פינטו עריף דהן יעקב בזיין באדר, בכף ג' באדר, זה יום ההילולה שלו. רבי יושיהו פינטו היה קודש קודשים, אי אפשר להבין את הגדולה, היה מחותן של המרחור של רבי חיים ויטל, הבת של רבי יושיהו פינטו, קראו לה ג'מילה.
הייתה צדקת גדולה, הייתה צדקת גדולה גדולה גדולה. בבתי כנסיות של הדמסקאים, עד היום, בהרבה בתי כנסיות, כל יום כיפור, בפתיחת ההיכל, אומרים לעילוי נשמת, הבת של רבי יאשיהו פינטו ג'מילה, הייתה צדקת צדקת בסוריה, בדמשק, מתי שהיה שנים, גזרות קשות של המלכות, דברים קשים, היו הולכים לציון של הבת של רבי יאשיהו פינטו, והיו מתפללים על הציון שלה. היא הייתה נשואה עם הבן של המרחו של רבי חיים ויטל, רבי שמואל ויטל. רבי שמואל ויטל היה בן 70, מבוגר, בן 60 וכמה 70, והיא הייתה בת 18, הייתה צעירה. והיא אמרה, אני רוצה להתחתן איתו, הוא היה אלמן, להתחתן איתו בשביל להיות כלי של קדוש עליון, נולד להם בן, והיא הייתה צדקת, הייתה צדקת גדולה גדולה. הייתה צדקת, צדקת עצומה היא הייתה. ורבי יאשיהו פינטו, הוא שואל קושייה, שואל קושייה חזקה, הוא שואל במקום אחד כתוב, כל אדם שמתחתן, חתן פוקקים לו כל עוונותיו. ובמקום אחר שכנו כתוב, מוכלים לו כל עוונותיו. אז שואל רבי יאשיהו פינטו, מה ההבדל בין הגמרא בקידושין פוקקים לו כל עוונותיו, לבין הגמרא בכמה מקומות אחרים שכתוב, מוכלים לו כל עוונותיו. מה זה פוקקים ומה זה מוכלים? מה ההבדל, מה השינוי של הגמרא, של הלשון? מה זה פוקקים לו עוונותיו ומה זה מוכלים לו על עוונותיו? אז רבי יאשיהו פינטו מתרץ ואומר, יסוד גדול. מה זה פוקקים לו? אדם עשה עבירות. אדם עשה עבירות כל החיים, גנב, שיקר, אימה, עשה כל העבירות שבעולם. הגיע לחתונה, מתחתן, יפה, הכל טוב מאוד, בגלל שהוא התחתן עם חילול על העוונות? מה? איזה שטויות אלה. בגלל שהוא התחתן עם חילול על כל העוונות, גנב, עשה עבורות אשת איש, עשה גזל, מרמה, לא שמר שבת, התחתן עם חילול על העוונות? למה? מה? סליחה שמדברים ככה, איזה שטויות אלה, למה? למה? למה הם חילול על העוונות שלו? בגלל שהתחתן הם חילול על העוונות? מה זה? וגם הגמרא אומרת, כל אדם שעלה לגדולה מוכנים לו על עוונותיו. אדם שעלה לגדולה, נהיה ראש העיר, מכלו לו על העוונות שלו. למה? למה הם חילול על העוונות? מה, בגלל שהוא עלה לגדולה הם חילול על העוונות? למה? אותו דבר שבאדם נמצא בברית, גם אומרים את זה. כן. גם ברית, רבי יעקב, גם מוכנים, למה? בגלל שרבי יאשיהו פינטו שואל, עריף דן יעקב, רבי יאשיהו פינטו שואל, בן יעקב, למה מוכנים לו על עוונותיו? רבי יאשיהו פינטו כתב את הפירוש של אין יעקב מאור עיניים, כמה צדיקים בצפת החליטו שרוצים לקרב את הגאולה, נכנסו לאיזשהו מערה, והתחילו לעשות שם סיגופים ולעשות שם דברים, ללחוץ, כמו שרבי יואל אומר, שלוש שבועות השביע הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, לא ללחוץ את השבעתי אתכם, אם תאירו, אם תאורו את האבד שתחפץ, ואם לוחצים את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתיר את עם ישראל לגויים וכו' וכו', זה דבר שאסור ללחוץ את הקדוש ברוך הוא להביא את הגאולה. הגאולה תבוא ביתו החישנה. אסור ללחוץ את הקדוש ברוך הוא על דברים. אז רבי יאשיהו פינטו ואותם צדיקים באותו דור, החליטו שזה זמן של הגאולה, ככה גם מסופר על רבי משה אהרון פינטו, שהוא, אם, אנחנו לא יודעים אם אתם זוכרים, מי שמבוגר בשנת תשמ"ד, אתם זוכרים? תשמ"ד. אז אמרו כולם שזה שנה שיבוא בו הגאולה. והביאו כל מיני דברים, הביאו חפץ חיים שאמר כך, הביאו, וכל, היינו בחדר ילדים קטנים, ומתי הגאולה תבוא, אז היה תמימות. מתי המשיח יבוא, הנה תשמ"ד, ראש השנה מתקרב, ייגמר ראש השנה, איך, מה? ואז הלכו ושאלו את הסבא, את רבי משה, אחרי כן שאלו איך, מה, יבוא משיח, לא יבוא משיח, אומרים יבוא, איך יבוא, הנה לא בא, כן בא, אמרו שיבוא, איך זה... ואז רבי משה אהרון פינטו אמר משל ונמשל של תמימות, אבל יש בו הרבה הרבה מוסר. רבי משה אהרון פינטו אמר כך, הוא אמר, אני אגיד לכם משל הדבר למה הוא דומה. היה איזה אדם שהלך ביער, נאבד ביער, ו... התחיל לחפש את היציאה מהיער, מחפש, מחפש, לא מוצא. היה בצער גדול, תקוע בתוך היער, לא מוצא איך יוצאים מהיער. פתאום התחיל לרדת הערב, כמה שהוא היה בצער ביום שהוא לא מוצא את היציאה מהיער, מתחיל לשמוע אריה שואג, נועם, נמרים, שואלים, זאבים, חיות, התחיל לפחד פחד גדול, ירגו אותו החיות, יטרפו אותו, מה יהיה איתו, איך יהיה איתו, התחיל לפחד פחד גדול. מה עשה אותו אדם? הלילה כמה שמחשיך החיות שואגות יותר חזק, היה איתו בקבוק של יין, הוא שתה חצי בקבוק, נהיה שיקור, נהיה עייף, נרדם.
נרדם, הוא לא שומע, יטרפו אותו. נרדם, ישן. הוא יתעורר עוד פעם מתי? למחרת בלילה עוד פעם הוא יתעורר. עבר כל היום, הוא היה יושן מהיין שהוא שתה, הוא יתעורר עוד פעם למחרת בלילה, עוד פעם הוא שומע אריה נועם, חיות שואגות לטרף וכו', פחד פחד גדול, את החצי שני של הבקבוק גם אותו שתה, מתי קם למחרת בלילה עוד פעם? אמר רבי משה אהרון פינטו כך, זה מה שקורה. יש לנו תאריכים שהמשיח צריך לבוא. בבוקר, באור, שיש אור, זה זמן לצאת מהיער. מה אדם עושה? אדם עושה עבירות ושותה יין. מה קורה לו? הוא נרדם. בזמן שיש את הזמן של הגאולה שהמשיח יכול לבוא מהר, אדם שותה יין, הוא נרדם, ומתעורר עוד פעם למחרת בלילה. רבי משה אהרון פינטו אמר כך, תשמ"ד, או זמנים שהיו, כל מיני זמנים, שהיו זמנים של סייעתא דשמיא, שיבוא המשיח, שיבוא הגאולה, זה אור. אבל אנשים שתו יין עשו עבירות נרדם, הגאולה נרדמו, והתעוררו עוד פעם, מתי שעוד פעם חשוך, ואז עוד פעם לילה וחשוך, ומה שעבר הזמן הזה שהוא מיוחד לגאולה, עבר הזמן הזה שהוא מיוחד לסייעתא דשמיא, הזמן הזה חלף ועבר, וזה הפסד שגדול שאנשים מפסידים את זה. אז על פי זה אפשר לבאר, על פי הדברים האלה אפשר לבאר ולומר, אז רבי יהושע פינטו עמדו עם כמה צדיקים והלכו והתבודדו והיו פרושים מכל העולם כמה שבועות ורצו ללחוץ את הקדוש ברוך הוא להביא את המשיח. אז מסופר באחד ימי שישי, לפני שבת, פתאום באו לרבי יהושע פינטו ואמרו לו שהבן שלו, רבי יוסף, היה בן 18, ערבי בא בצפת, הוא היה גר בצפת, הם היו סגורים במערה בצפת, בא ערבי עם סכין ודקר אותו בלב והרג אותו. ואז באו לרבי יהושע פינטו לפני שבת ואמרו לו, אתה עונן, הבן שלך נפטר. רבי יהושע פינטו יצא מהמערה, והוא אמר שהוא אשם במה שקרה. כי לחצו את הקדוש ברוך הוא להביא את הגאולה, ואם לוחצים את הקדוש ברוך הוא להביא את הגאולה, אז הקדוש ברוך הוא הכניס אותו לעצבות שנפטר הבן, ואז כל הגדולה והמעלה הגדולה שהם היו בדבקות בקדוש ברוך הוא ובכל הסודות תורה ובכל הדברים, כל זה ירד, כי אדם בעצבות הוא יורד כמו יעקב אבינו, הלכה ממנו השכינה. ואז רבי יהושע פינטו אמר, הוא אשם במה שהבן שלו מת. והוא אמר שהנחמה קשה לו, כי הוא מרגיש שהוא אשם בזה, וככה הוא כותב בהקדמה לספר מאור עיניים עלן יעקב, אמר יושיהו בלב נשבר ונתקע על מות בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, ורבי יהושע פינטו מביא הקדמה שלמה שהוא מאשים את עצמו בזה שהבן שלו נפטר. והוא אומר, הדברים של האגדות, הפירושים של האגדות של התורה, זה משמח את הלב, הוא כותב את זה לשמח את הלב, כי הלב שלו בעצבות גדולה, שבזה שהוא מרגיש שהוא הרג, הוא גרם שהבן שלו ייפטר מן העולם. אז רבי יהושע פינטו שואל את השאלה הזאת, מה זה פוקקים לו, מה זה מוכנים לו על כל עוונותיו? מה נפקא מינה בין פוקקים למוכנים? למה פה כתוב פוקקים לו כל עוונותיו, ופה כתוב מוכנים לו על כל עוונותיו? אז אומר רבי יהושע פינטו כך, אדם שמתחתן, אדם שעולה לגדולה, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל העוונות, ומכניס אותם לבקבוק כמו פקק וסוגר את הפקק. והקדוש ברוך הוא מחכה. אם עובר זמן, והאדם הזה עשה תשובה, החתן הזה שינה את התנהגותו, החתן הזה פתח דף חדש בחיים, אותו אדם שעלה לגדולה פתח דף חדש בחיים, אז הקדוש ברוך הוא מחכה, לאט לאט העוונות הולכות ומתעדות, נגמרות, נעלמות. ואז מגיע השלב השני, מוכנים לו על כל עוונותיו. אבל אם האדם התחתן והכל נשאר כמו כל החטאים שהוא היה רגיל לעשות, אז זה עובר הזמן, הפקק נפתח וכל העוונות חוזרים, העוונות שלו, מה שהוא עשה, אותו דבר, לא משתנה כלום. אז לכן, מקום אחד כתוב פוקקין, כל העוונות שמים אותם באיזה פקק, בזמן מבחן, לראות איך האדם מתנהג. אם הוא שינה את דרכיו, אז זה עובר לשלב שני למחילה, ומוכנים לו על עוונותיו. ואם הוא לא שינה את התנהגותו והוא מתנהג אותו דבר, אז הפקק נפתח וחוזר העוונות כמו כל מה שהיה, לכל הדברים שהיו לא טובים. לכן מוכנים, לכן פוקקים. אחרי החתונה פוקקים, מחכים זמן, ואז זה עובר לשלב שני, activity B. activity זה פעולה ב', כן? אתם יודעים אנגלית. action B. לא, activity זה יותר מעודכן. ואז זה עובר לשלב שני, מפוקקים למוכנים. מה פירוש כל אדם, מה פירוש אדם שעולה לגדולה? אז ראינו פעם באחד הספרים, אנחנו חושבים שהרב זייצ'יק,
רבי מיכאל, הרב זייצ'יק, אתם חסידים של הרב זייצ'יק, רבי מיכאל. אנחנו חושבים שהרב זייצ'יק אומר באור חדש, שלמה מוכנים לו על כל עוונותיו, אז אומר הרב זייצ'יק כך, מתי שאדם עולה לגדולה, פתאום אדם באים ואומרים לו, הרווחת הרבה כסף. אז גם אם יש לו אנשים שהוא חייבים לו, שהוא כועס עליהם, הוא אומר, עכשיו אני גדול, אני סולח לכולם. ברגע שהוא סולח לכולם, אז גם סולחים לו. כך אומר הרב זייצ'יק. ברגע שאדם מגיע לאיזה גדולה, לאיזה משהו גדול, ופתאום הוא מרוויח, פתאום הוא נהיה משהו גדול, הוא פתאום נהיה מעמד גדול, אז ברגע שהוא נהיה מעמד גדול, אז הוא סולח לכולם. והשם צילך, הקדוש ברוך הוא, אומר הבעל שם טוב, מתנהג עם האדם כמו צל. אם אתה טוב, אז העולם טוב אליך. אז אדם שעולה לגדולה, מוכלים לו על עוונותיו, כי הוא מחל לכולם על עוונותיהם, על מה שעשו לו. ואז גם הקדוש ברוך הוא מוכל גם לו על כל עוונותיו. רב שי, על זה איש רבי יואל בפרשת נשוא אנחנו חושבים, או משפטים או נשוא, ואי משפטים. רבי יואל אומר, יש גמרא שאומרת, אין אדם נעשה רשע מלמטה, אין אדם נעשה שוטר למטה, אלא אם כן נעשה רשע מלמעלה. רבי יואל אומר שאדם שנעשה שוטר למטה, סימן שהוא נעשה רשע למעלה. כך אומר רבי יואל. מי שנהיה שוטר ונהיה רשע למעלה, זה מפחיד. מצד שני כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, ציווי, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אדם צריך לשים שופט ושוטר בכל שער, בכל מקום ומקום. אז רבי יואל שואל, איך הגמרא אומרת, אין אדם נעשה שוטר למטה, אלא אם כן נעשה רשע למעלה. אז מה, כל מי ששוטר הוא רשע למעלה? יש כמה שוטרים שהם טובים. בערים, יש שמסדרים תנועה, שמסדרים דברים, הם טובים. אז למה, מה פירוש של אדם נעשה שוטר למטה, אלא אם כן נעשה רשע למעלה? נו, רבי מאיר צדיק. איפה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך? אז מה, אין אדם נעשה שוטר למטה, אלא אם כן נעשה רשע למעלה? יש שוטרים שהרמב״ם פוסק להלכה שאסור לגור בעיר, שאין בה שוטר ואין בה שופט ואין בה רופא. אז מה זה אין אדם נעשה שוטר למטה, אלא אם כן נעשה רשע למעלה? רבי יואל, רבי יואל מסחמר. הרבי שלנו בשמיים, רבי יואל. נו, מה? אנחנו זוכרים כל הזמן, שבועיים אחרי שהיה לנו כל הצער בארץ ישראל, באנו לפה ונתנו שיעור. ואז היה לנו קושייה חזקה. יש מצווה לתת צדקה. אדם שנוסע בכביש ועוצר ברמזור, ופתאום יש שוטר אוסף צדקה. מותר לתת לו צדקה או אסור? מותר לתת לו צדקה או אסור? אז כן, שוטר אוסף ככה ברמזורים צדקה. מותר לתת לו או אסור? ‫שבצדקה אסור לחלק בין הרשעים האלה ‫כדי שלא יבוא למקרה של... ‫לא, שוטר שעומד מסכן, ‫הוא צריך לכסף, ‫שוטר עומד ואוסף צדקה. ‫מותר לתת לו צדקה או אסור? ‫-אם של הרשע אסור לתת? ‫מה? ‫לא, לא, עכשיו אנחנו לא מדברים על הרשע. ‫סתם... עכשיו לא מדברים... ‫מניחים עכשיו רשעים בצד. ‫שוטר שעומד, שוטר שעומד בצומת ‫ואוסף צדקה. ‫אוסף צדקה. ‫מותר לתת לו או לא? מותר, אבל אסור לו לקחת. טוב, נמשיך. נמשיך צדיקים. מה צדיקים? מצד אחד, לשים, אדם צריך לשים על עצמו, שופטים שומרים על עצמו בשערי אחד, ושאדם עונה על עצמו נגד יצר הרע שלו. זה המצד אחד הטוב. כמו שאתה אומר, נו, יצא למלחמה, אדם צריך לשים תמיד יצר הרע שלו. זה הדבר הכן טוב. הדבר הלא טוב הוא שכביכול נעשה שוטר כפשוטו. ואז הוא בעצם, מה שנקרא, בא כנגד אנשים. רבי דוד פלח הצדיק התחיל להגיד, רבי יואל מתרץ ואומר, רבי יואל אומר כך, כתוב מה פירוש שאדם נעשה שוטר למטה, נעשה רשע למעלה. אומר רבי יואל, אדם שלוקח שלטון לעצמו בכוח, זה לא דווקא שוטר שהוא שם כובע של שוטר, לא. זה לא. אלא אין אדם נעשה שוטר למטה, הכוונה, אדם שלוקח שלטון לעצמו למטה, בכוח, בשררה, ואדם בא ואומר, אני פה, ואני, כמו בית כנסת, שבא איזה אדם ואומר, אני בעל קורא בכוח, אני חזן בכוח, ורב עם כולם, ודופק לכולם, מי שמדבר דופק לכולם, מרעיש, שלא יתפללו, והוא רוצה להתפלל, והוא רוצה כך, והוא רוצה כך,
הוא לא יכול להיות חזן ביום כיפור, זה לא טוב, זה צריך דבר שבדרכי נועם בנועם. אז אדם שלוקח שלטון, אדם שלוקח שררה למטה, בכוח, סימן שהוא נהיה רשע למעלה. שוטר מלשון שלטון, אומר רבי יואל. רבי יואל אומר לא שוטר מבחינת שוטר שוטר. רבי יואל אומר שוטר, זה הרמב״ם אומר שעיר שאין בה רופא ועיר שאין בה שופט, אסור לגור בה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, זה דבר שמחויב המציאות. אלא שוטר הפירוש שליטה, אדם שבא ולוקח שליטה בכוח, אסור לגור בכזו עיר. זה היה הבעיה של החשמונאים. הרי מה היה חשמונאים? החשמונאים היו צדיקים גדולים. והגמרא אומרת שלא נשאר זכר מהחשמונאים. והגמרא אומרת שהיו צועקים ואומרים, מי יכול להראות לנו אם נשאר זכר מהחשמונאים? לא נשאר בן, ילד. הילדה האחרונה שנשארה מהחשמונאים, אותו מלך רצה להתחתן איתה, והיא הלכה וקפצה מהחלון ומתה, והוא שם אותה בתוך דבש, שהיא תישאר שלמה. אורדוס שם אותה בתוך דבש. אורדוס היה עבד. ויום אחד אורדוס שמע בת קול שאומרת, היום כל עבד שימרוד במלך שלו יצליח. הלך אורדוס ומרד בחשמונאים ולקח את המלכות. והוא השתלט ונהיה המלך. אורדוס היה עבד. ואז אורדוס אמר, אני רוצה, לפחות שאם אני עבד וכולי, אבל אני רוצה להתחתן עם אישה שהיא מכובדת, שהיא משפחת מלוכה. אז הוא הלך מאחד הנכדות של החשמונאים, לא נשאר כלום. הרגו את הבנים, את הנכדים, את ה... כלום, לא נשאר כלום אצל החשמונאים. אורדוס הלך ושמע שיש אחת שהיא ילדה בת 8 קטנה, והיא משפחת החשמונאים, הוא אמר, אני אקח אותה, התחתן איתה, ואז אם אני עבד, לפחות אשתי תהיה אישה שהיא משפחת המלוכה, ואז יהיה לי יותר יכולת על המלכות וכו'. הילדה הזאת שמעה את זה, הלכה וקפצה מהחלון ומתה. הוא אמר, מה אני אעשה? הוא לקח אותה, שם תיבה מלאה בדבש, ידוע שדבש זה דבר ששומר, דבר שלא יתקלקל. תיקח תפוח, תשים אותו בתוך קופסה של דבש, התפוח יישאר 5 שנים שלם. לא יקרה לו כלום. אבל אם בתפוח יהיה חור קטן, תשים אותו בדבש, התפוח יהפך לדבש. הדבש אוכל. דבר שהוא חתוך, הדבש אוכל אותו. דבר שהוא שלם, הדבש שומר אותו שלם. תיקח עגבניה, תשים אותה בדבש, עגבניה שלמה, עגבניה תישאר 10 שנים בדבש. תיקח ענב, תשים אותו בדבש, ענב שלם, יישאר 10 שנים ענב איכשהו. תיקח ענב, יש בו נקודה קטנה חור, הדבש יהפוך את הענב לדבש, הענב יהפוך להיות דבש. תיקח תפוח, תשים אותו בדבש, יש בו חור קטן, התפוח יהפוך להיות דבש. אתם יודעים את זה רבי דוד? לכן בראש השנה טובלים בדבש. למה דבש? כי הדבש מסמן, אם אתה שלם, תישאר שלם. אם אתה לא שלם, אתה תתהפך לדבש. מה הסביר בזה את כל הסוד תורה, שזה המחלוקת בין ראובן לשבטים? נו, רבי תומר צדיק. שהגמרא אומרת שכל מי שמורד במלכות בית, כל מי שמורד במלכות בית דוד, ראוי להשליך אותו הנחשים לעקרבים. תדעו שזה יסוד מפחיד. יסוד מפחיד, היסוד הזה הוא יסוד מפחיד. הקשנו קושייה, שנה שעברה דיברנו על זה בעדינות, והשנה יותר רחבנו על זה. הקשנו קושייה. השבטים רוצים להרוג את יוסף הצדיק. רואים את יוסף, אומרים, הנה בעל החלומות הזה, נהרוג את יוסף, בעל החלומות. מה עושה יוסף? מה עושה ראובן? ראובן אומר, נשליך את יוסף לבור. לבור יקן בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. זורקים את יוסף לבור. כשנו קושייה חזקה, מה ראובן עשה בזה? לשלוח אותו לנחשים? הצילו מידם. ומצד שני כתוב, הצילו מידם, מה, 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 מה נזרוק אותם לנחשים? נו רבי תומר. אדם הסביר שכל הספרה של השבטים הייתה המלאך תמלוך עלינו, יוסף הצדיק חולם חלומות שהוא כביכול מלך ומשפחה אבים לו, משפחה אבים לו, אמרו לו אתה מורד המלכות של יהודה. השבטים הקדושים היה להם תפיסה, שמה התפיסה שהייתה להם? התורה הקדושה אומרת, חולק על מלכות בית דוד חייב מיתה. אדם שחולק על משפחת דוד המלך, משפחת דוד המלך חייב מיתה. כל אדם שחולק על המלכות צריכים להרוג אותו. השבטים סברו, אתה יוסף בא ורוצה למלוך עלינו, ואתה אומר, הנה אנחנו מעלמים עלומים בשדה, והנה כמה וגם ניצב העלומתי, ותשתחווין העלומתכם לעלומתי, הנה השמש וברך ו-11 כוכבים וכו'. כל מה שאתה עושה ואתה אומר, אתה מדבר דברים של מלכות שאתה רוצה למלוך. אז אם אתה רוצה למלוך, אתה חייב מיתה, מורד מלכות בדוד חייב מיתה. אתה חייב מיתה, צריכים להרוג אותך.
ואם נסתכל, יוסף הרי עזר לבני השפחות. הבנים של בילה וזלפה, יוסף הצדיק כל הזמן עזר להם. יוסף הצדיק היה הולך ליעקב אבינו והיה אומר לו שהשבטים מבזים את בני, את בני השפחות. ומתי שהשבטים רוצים להרוג את יוסף ועושים לו דין תורה, בני השבטים עוזרים לבנים של לאה להרוג את יוסף. למה הם עוזרים לו? אלא כי הבנים של זבולון, הבנים של בילה וזלפה, הם היו צדיקים. והם אמרו, השבטים רוצים לדון את יוסף בדין של מורד במלכות בדוד חייל מיטה, אנחנו צריכים ללכת על פי ההלכה, לא משנה שהוא טוב לנו ועוזר לנו ומתנהג איתנו יפה, לא משנה. הוא עושה דברים נגד ההלכה, הוא חייב מיטה. יוסף הצדיק אחז, לא, יוסף הצדיק אחז שהשבטים עושים עבירה, שמותר לו למלוך, שמה כל העניין, זה גם מחלוקת בראשונים, הרמב״ם והראשונים, מחלוקת ראשונים, האם מלכות בית דוד אסור, זה רק מלכות בית דוד בלבד, או אם יש סיטואציה שאין מלכות בית דוד ומישהו אחר יכול למלוך, יכול למלוך. חלק מהראשונים אומרים, אסור למלוך בשום פנים ואופן. גזירת הזקן, כביכול גזירת הזקן, גזירת יעקב אבינו, שרק יהודה יכול למלוך, זהו. אם זה לא משבט יהודה, אסור למלוך. ככה גזירה של הזקן, גזירה של יעקב אבינו. חלק מהראשונים אומרים לא, שהגזרה של יעקב אבינו זה יש שבט יהודה מולכים, אל תלך לפיל אותם לקחת להם שבט אחר, אל תפריע להם. אבל אם הם לא מולכים ואתה יכול לקחת את המלוכה במקום שהם לא מולכים, תיקח. כמו שעשו בית חשמונאים? כמו שעשו בית חשמונאים. לא היה מלך יהודה, קמו. הם קמו ועשו את זה. אבל מצד שני, מה קרה בסוף לחשמונאים? מתו כולם. 250 שנה. לא נשאר בהם כלום. המפרשים אומרים, כל עוד שהם היו כל כולם סביב התורה, אז התורה הגן עליהם. אבל ברגע שהם לקחו את זה מלכות לעצמם, והם לא שבט יהודה, התורה לא הגן עליהם, מתו, לא נשאר בהם כלום. כל עוד שהייתה להם את התורה, התורה שמרה עליהם. התורה הגנה ושמרה עליהם, והם יכלו להינצל, וכל מה שקרה... אפילו שזה לא היה בדין, התורה שמרה עליהם. אפילו שזה לא היה בדין, גם לפי אותם ראשונים שאומרים שאסור למלוך וכו', התורה שמרה עליהם והם ניצלו. אז למה שאול? למה שאול כביכול? שאול היה מלך משל בנימין, הוא היה לפני דוד. אז לפי אותם ראשונים, עוד לא יש מלכות לבית דוד. רבי יעקב צריך לדעת יסוד גדול. על פי הקבלה, ננשמת וכו', על פי הקבלה, הבנים של רחל, הם סוללים את הדרך לבנים של לאה ליהודה למלוך. מה כתוב? משיח בן יוסף, יהיה משיח בן יוסף, מה? למה משיח בן יוסף וימות וצריך להתפלל שינצל מאדמיאנוס הרשע וכו'. כי גם לפני שהגאולה תבוא, צריך את הסלילה של הדרך של בני רחל. דוד המלך לפני שני המלך היה צריך את הסלילה של שאול, של בני רחל. כי בכל בני רחל סוללים את הדרך. אבל זה המחלוקת, חלק מהמפרשים אומרים שאסור בשום פנים אף שבט שיהיה מלך, ואם יש מלך זה עבירה, חלק מהמפרשים אומרים לא, אם יש שבט יהודה מולך אתה לא יכול למרוד ממנו שבט אחר, אבל אם אין שבט אחר מולך, אין שבט יהודה מולך, אתה יכול לבוא ולמלוך כמו אצל החשמונאים. אז הברור הוכיח שהאמת היא שאם אין מלך אז מותר לקום. ולמה דווקא בור מלא נחשים ועקרבים? כי כתוב בגמרא שבן אדם שמורד מלכות בית דוד ראוי לזורקו לבור מלא נחשים ועקרבים. מה אמר יהודה? יהודה אומר, הגמרא אומרת שמי שמורד מלכות בית דוד ראוי לזורקו לנחשים. נזרוק אותו לנחשים. אם הוא מורד, אז הנחש ירוג אותו. אם הוא לא מורד והכל בסדר איתו, הוא ינצל מזה. אבל הסביר בזה את המדרש, שהדודאים נדורך בתחנון מכל מגדים. מה הקשר חנוכה לראובן? ככל ראובן הוכיח שהמאשר החנוכה אותו דבר חנוכה עם החשמונאים. והסעודה הייתה טווח טווח, טווח, תיקחו את הימים טווח, זה תשע, טווח טווח זה חנוכה ופורים. כי הוא רצה להגיד להם, כל הנס של חנוכה, זה נס של מלכות, לא מלכות בית דוד. אז זה כל היסוד, ולכן הוא הקפיד לשבת ולעשות סעודה. כי כבכל הסעודה ממורה שהלכה כמותו. בדוד חזק. אפשר עצום. כבודו, הבנתם צדיק? וחזק, חזק, אבי תומר זה יסוד עצום.
משמעון... היסודות של הישיבה זה אור, רבי אברהם זה טוב. רבי דוד, קומפרנדה? קומפרנדה מה זה? זה הבנת בספרדית, קומפרנדה. אפשר להתחיל לחלק מה ההבדל בין מזומן לבין עולם הבא, יש לך חלק העולם הבא. רבי אלעזר בן דודאי, מזומן לבין עולם הבא. מובטח לו שהוא בין עולם הבא, מה? עכשיו רבי תומר ננתח את זה. אמרנו, מוכלים לו, פוקקים לו, סתירה. עכשיו, מה זה מזומן לחיי עולם הבא או מקובל לחיי עולם הבא? מה נפקמינה, מה זה מזומן לחיי עולם הבא ומה זה מקובל לחיי עולם הבא? מובטח לו שבן עולם. מובטח לו שבן? בן עולם. יש חלק עולם הבא, בן עולם הבא. מה זה עולם הבא? מה זה עולם הבא? מה זה עולם הבא צדיקים? יש שורש על כל האטלן הדבר יאו, שככה שלזן מנובח אומר, אומר שבאדם שונה הלכות בכל יום, הכוונה של השונה הלכות זה שונה תורה כהלכות. שבן אדם, שכל ההליכות שלו... תדעו שרב שלמה זלמן אומר דברים מפחידים, אולי לא מכיל הרב אלישיב. מי יודע מה הרב אלישיב אומר על בית, שאדם שקונה בית ולא בודק אם יש סוכה או אין סוכה? פחד, אנחנו לא רוצים אפילו לחזור את זה. אדם שקונה בית ולא בודק אם סוכה אין סוכה, מה רב שלמה זלמן אומר על זה בהלכה. אז הוא אומר שבן אדם, שכל ההליכות שלו הם הליכות של תורה, הכוונה של בן אדם, כל החיים שלו זה דרך התורה, והוא שונה את החיים שלו כמו הלכות, שהכוונה שכל ההליכות שלו זה העולם הבא, שכמו שכתוב שהקדוש ברוך הוא לא מצא כלי טוב בישראל לברכה, אלא השלום. השלום זה התורה, שכתוב שעץ חיים מן המזיקים בה, וכל הזה, שהשלום זה התורה. אז לכן, שבן אדם שמצא לעצמו שהוא שונה הלכות, בכל יום שכל היום שלו זה הליכות של תורה, אז ודאי שהוא מוזמן לחיי עולם הבא, שאז כאילו... חזק, טוב, טוב. מה זה עולם הבא? רבי מאיר, מה זה עולם הבא? דוד צדיק, דוד פלח צדיק, מה זה עולם הבא? רבי יעקב, מה? רבי יוסף, מה זה עולם הבא? אז כל העולם בנוי על שוט ומקל וגזר בגן עדן גיהנום? מה זה עולם הבא, רבי יעקב? מה זה עולם הבא? מה זה עולם הבא? עולם הבא, יהיה לך עולם הבא. מן עולם הבא, יום שבת מנוחה. מה זה עולם הבא? מה זה עולם הבא? רבי רותם, מה זה עולם הבא? אליהו צדיק, מה זה עולם הבא? אנחנו כולנו מקיימים תורה, מקיימים מצוות, עולם הבא, גן עדן, גן עדן, עולם הבא. מה זה עולם הבא? צדיק, מה זה עולם הבא? אתה צדיק, הבן של רבי דוד, מה זה? עולם הבא זה עולם שיש חזק צדיק, השם ישמור אותך צדיק, השם ישמור אותך. מה זה עולם הבא צדיקים? מה זה עולם הבא? עולם הבא, כולנו עולם הבא, פוחדים, רוצים עולם הבא, מקיימים מצוות, עולם הבא, איך עולם הבא? אדם נפטר, דין רשם בגיהנום בית חודש, אחרי כן ככה. מה זה עולם הבא? מה זה עולם הבא? רבי יעקב צדיק, אדם נפטר ב-120. טוב, זה סוגיה גדולה שאנחנו לא יודעים מי באמת יודע מה זה. ואיך זה? אנחנו לא יודעים אם מישהו יודע מה זה ואיך זה, ואנחנו לא יודעים... כי הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה נשכח, כי דברים שאנחנו יודעים מה אם אנחנו לא מפחדים ממנו. אדם פוחד מהבלתי נודע. אדם יש לו פחד מהבלתי נודע. אז הקדוש ברוך הוא ישאיר את המוות וכל מה שסביבו בבלתי נודע. אז מה, איך, אף אחד לא יודע, פוחדים מהבלתי נודע. מה שנודע לא פוחדים. מה שבלתי נודע, אדם פוחד. אז מהמוות, מהדברים האלה, אדם פוחד. אבל מה זה עולם הבא? מה? אז הם מספרים לנו על תנאים שעל רבי ישוע בלי, שהוא עלה שם ומביא... דברים, ומה? ראי העליונים למעלה, תחתונים למטה? נו, כמה? מה? את הנערי הפרסמון ואת... רבי אבאו ישב וחלם וראה מובטח, כמה? תצמצם את כל מה שבעולם הבא, חמש עמודים של גמרא, הכל השס. מה זה עולם הבא? אבל אומרים שצדיקים יש הבדל בין גן עדן לבין עולם הבא, שבשעה של אדם נפטר, יש לו מעשים טובים, אז עולה לגן עדן זה לא עולם הבא, עולם הבא זה אחרי עולם הקיים. אחרי שעולם הזה יחרב, ואז הקדוש ברוך הוא יביא את כל הצדיקים ויחייב ויעשה תחיית המתים, אז יגיע עולם הבא.
אין היום. זה רק אחרי מעבר. עולם הבא. כי אין צדיקים בעולם הבא. למה כתב שאין בעולם הזה לא הבא? טוב, זה הכוונה עולם הבא אחרי גלת המשיח. ברור, ברור. שתי סוגי עולם הבא. הגמרא אומרת שצדיקים יושבים ואת רותם בראשם, עד את רותם בראשם, שכל מה שלא השיגו בעולם הזה, בעולם גם נותנים להם. זאת אומרת, מה זה עולם הבא? כל מה שאדם לא השיג בעולם הזה, בעולם גם נותנים לו את זה בעצם. יש מדרש שאומר שמתי שאברהם אבינו, מתי שאדם הראשון רצה לקבור את חווה, אז מערת המכפלה הוא התחיל לחפור, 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 לחפור. מתי שהוא חפר פתאום הוא התחיל להריח ריח של כמו שהוא נזכר בו בעולם הבא, מתי שהוא היה בגן עדן. והוא בא לדחוף עוד דחיפה אחת, והקדוש ברוך הוא אמר לו, תעצור. עוד דחיפה היית עושה חור ומגיע לגן עדן. אז הקדוש ברוך הוא עצר אותו שלא ימשיך עוד דחיפה אחת, כי דחיפה אחת אחרי מערת המכפלה זה גן עדן. פה, כיפשו לא? מראה את המכפלה. כן, מה שבן אדם שלומד פה בעולם הזה, זה מה שהוא יוכל ללמוד בעולם הבא. אבל מה שבן אדם כאילו שנה רק 10 גמרות, אז רק את 10 גמרות האלה הוא יוכל ללמוד. יש רבי יעקב אבוחצירא שאומר בפיתוחי חותם דבר יסוד גדול. כתוב שהקדוש ברוך הוא כתוב בצל החוכמה בצל הכסף. אומר רבי יעקב בחצירה, מה הפירוש בצל החוכמה, בצל הכסף? אומר רבי יעקב, שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא בשמיים עתיד לעשות חופה גדולה, בצל החוכמה, כל התלמידי חכמים בעולם הבא יושבים באיזה בית מדרש ולומדים תורה, וליד יש, בצל הכסף יש עוד חופה של כל התורמים שם יושבים. אומר רבי יעקב בחצירה, ואנשים שלמדו תורה בעולם הזה לומדים תורה למעלה. אלה שלא למדו תורה, מה יש להם לעשות למעלה? אומר רבי יעקב אבוחצירא, הם לא מבינים את התורה, ואז הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו יושב ולומד איתם ומלמד אותם את התורה. זה בצל החוכמה, יש את הישיבה של התלמידי חכמים שלמדו בעולם הזה תורה, בשמיים יש להם גם בית מדרש, בצל הכסף יש עוד בית מדרש שהקדוש ברוך הוא מלמד תורה את התורמים. יש סיפור שם, סיפור זה, רבות תזמרו את זה במלחיים ולא ש... אמר, את הדבר הזה. בשם מי אמרו לו את הדבר הזה, שאלה שתורמים לישיבה, הקדוש ברוך הוא ילמד אותם את זה. אז הוא אמר, אז עולם הבא יהיה להם, עולם הזה אבל לא יהיה להם. עכשיו אני אגיד לי סברה, שעולם הבא זה פה. עכשיו נושך עוד דקה הבא. אז כבר עסקם איתה. אז איפה גם אני אומר? זה פה. זה בתפיסת עולם, עולם לא זה בתפיסה שלנו. בתפיסה של האדם. שכבר אין חיסרון, זהו, רבי נחמן, הכל שלם, אין חיסרון, אין תרומת. אנחנו לא יודעים אם זה נכון או לא נכון. אומרים שרבי נחמן היה אומר שמה זה עולם הבא ועולם הזה. רבי נחמן היה אומר שכל העשירים יושבים בגן עדן, וכל העניים בגיהנום. שאלו אותו מה הפירוש. הוא אמר להם, העשירים תמיד מודים לשם, אז הם בגן עדן. העניים כל היום בוכים, אז הם בגיהנום. אסור לאדם כל היום לפקוט ולפקוט ולפקוט. אדם צריך להודות לשם, לשמוח, להודות לשם. אבל הרב דרש פעם, השם בעל הסולם, שמה זה צדיק ורשע, זה שמצדיק את השם, ורשע זה שמרשיע את השם. חזק. הרב, תורה ד' בליקודי מורן, רבי משה אומר שכל אדם שחי שמירותיו לטובתו זה בחינת מעין עולם הבא. כל אדם, כל אדם. שיודע שכל מירותיו לטובתו זו רק בחינת מעין עולם הבא. מה הפירוש עולם הבא? בעצם אין שום קושייה, הכל ברור. לחיות עולם לא פה, זה הכל לטובה, הכל מיתה, הכל השגחה, זה זה בחינה והשגה של עולם הבא, שאין קושייה. אדם חיים קושיות, משחלים, כל מיני דברים. בעולם הבא לא, אין כל שום שאלה. זה בעצם העבודה שלנו. חזק, מה צדיק? הרב חיים הקדוש אומר, למה כתוב בין עולם הבא? להראות שיש לו עולם לא חלק, שהוא לא יכול להתבטל ממנו. חלק אפשר לאבד. בן, לאבא, אי אפשר לאבד. זה מציאות שאי אפשר לשנות אותה. אז הוא אומר שכל השונה הלכות, מובטח לו, למה מובטח לו? זה מציאות באמת שלא דינתה לבטל. ‫לכן חלק אפשר לבטל. ‫ולמה? אז ראינו את המשנה ‫מורה בקוף נוני של בלכות תרבות תורה ‫מיד לבית המדרש, ‫אז הוא אומר, קביעת עיתים לתורה ‫זו שאלה ראשונה ששונים את האדם יום הדין. ‫קבעת עיתים לתורה. ‫אז אם הוא שונה כל יום, ‫כמו שבוד הרב אמר בבוקר, ‫נוגמה את השתי הלכות שלו, ‫אז זה קביעת עיתים לתורה. ‫הוא קבעת עיתים לתורה, ‫אז הוא כבר יש לו את החלק ‫בין עולם הבא, לא חלק לעולם הבא. ‫אז נו, מה חושבים להגיד? ‫מה זה, רבי מיכאל, מה זה, איך אפשר את הנפקמינה, את החילוק? בין עולם הבא, מה נחילו כזה? אני חושב שידע איך יהיה העולם הזה, אחר כך נחילו. העולם הזה אדם צריך לדעת איך הוא עושה אותו, כשיהיה לו עולם הזה. מה שהוא בונה פה, זה יהיה לו שם. התוסות, כאילו, כבר נמחקים. רוצים לומר שכל ישראל יש להם חלק בעולם הבא, מה פירוש? ששם מייעטו רק כאנשים שהם רשעים, גמורים, אבל חוץ מזה יוצא שכולם, כולם יש להם חלק בעולם הבא.
מסבירים חלק הפירוש הוא שיש איזה יחידים בכלל שנתחיל לדבר איתך על גן עדן ודברים כאלה. יש כאלה בכלל נמחקו מהרשימה. אחר כך יש מה שנקרא בן עולם הבא. מה פירוש? זה משהו כבר שיש לך כבר... כבכל דרגות. דרגות. במזומן זה כמו אבי לזר שם בן דודה, שעשה, אנשים שעשו תשובה או שמתו על קידוש השם, כבכל... מה שכבודו היום אמר לנו... כבודו אמר לנו לפני שיש דרגות, יש דרגה של כך, יש דרגה של כך, דרגה של כך. כן, זה סיפור המפורסם. כן, צדיק. לרבי עקיבא, זה שישבו לסדר מסוימת שנה, ואז אישה מנבויה אמר להם, רבי עקיבא אמר להם, תראו שי, זה לא מים, לא חד בכלל אצלכם כבר שקר מהפה, כי דבר לנו זה אמת. יש בצידור של החידה, כותב שבעתה כזו שחדו שצריך לקוון, שיעקב אבין הגיע לדרגה שהוא חלה בסולם של מלאכים עולים ויורדים עד כדי כך שהוא היה קדוש, שהגיע לדרגה שראה את האמת רק בדיוק כל מעשה, איך הוא עולה ויורד. חזק. כל דבר בדיוק רק בורש. בן אדם מגיע לדרגת אמת, ייתן אמת ליעקב מבחינת אמת, שהוא רואה את האמת בכל דבר, הוא כבר יכול גם כבר עליו ברור לו לגמרי. חזק, חזק צדיקים. אני חושב שיש... יש עוד נקודה, יש... אני חושב שכשזה משהו רגעי, והרב דיבר כמה פעמים, יש אדם שמצליח לתפוס הוא לא כל חייו היה טוב, הוא היה כמו בן אדם נודעי, או כתוב בישעיה בהשקפת את הרבי מזומן לחיי עולם הבא. זאת אומרת, זה בן אדם שידע לנצל את המומנטום, את הרגע המתאים. הוא מזומן לחיי עולם הבא. מה זה מזומן לחיי עולם הבא? זאת אומרת, יש כזה סוג של תפריט בשמיים, שמי שעושה כך וכך, ויודע לתפוס את הרגע הנכון, אז הוא מקבל את זה. הוא לא בן עולם הבא, אבל הוא מזומן לחיי עולם הבא. זאת אומרת, יש לו איזה משהו שמה שזה... זה לא המהות שלו, כמו שרבי שמעון אמר קודם, מה זה בן? בן זה כמו בן של אבא שלו. הוא מזומן. מה זה מזומן? אין ברירה, הוא ניצל את הרגע, הוא ידע לתפוס את הרגע המתאים. פתאום הוא היה במקום המתאים. היה במקום המתאים, בזמן המתאים. קונה עולמו בשעה אחת. כן. קונה עולמו בשעה אחת. זה אמרתי, הרב אמר שמי שקונה עולמו בשעה אחת, זה לא מישהו... בתכלס, זה לא מחזיק מעמד. אז זה לא שעתיים, זה לא שלוש. אז החלק שלו בעולם אתה רב. יש לו חלק, מגיע לו. אמרנו את הדבר הזה, הגמרא אומרת שאדם שאוקירו נשותי חון. בשביל שתתעשרו. ומצד שני, עשר בכדי שתתעשר. אז מה ההבדל בין זה לזה? זה דבר ש... בסדר. זה דבר שאתה תהיה עשיר עכשיו, אבל לא יהיה לך עושר לבנים ולבני בנים. וזה דבר שהעושר יהיה חלק ממך. דבר אמר, אל תראה כי העשיר יש. הרב נדבר בכנה שראו את אליהו הנביא, שהוא אמר, היינו בני עולם הבא, ראיתי פעם שמזומן לך לעולם הבא, הכוונה לעתיד. אבל מי שזוכה לשמח פה, אז הוא כבר פה בן עולם הבא. מזומן זה לעתיד, אבל הוא בן עולם הבא כבר פה הוא חש והוא זוכה למעין עולם הבא. זה שבת, מעין עולם הבא, שכל אחד יכול לזכות להיות בן עולם הבא. חזק. עוד שתיים, שלוש ונעשה סיום. כן? מה זה כן עולם הבא? מה בשבת זה מתבטא במעין עולם הבא? כן, אבל מה? הקדושה בשבת, מה? המהות של שבת, בשבת זה... אין דבר יותר גבוה וגדול משבת. תדעו צדיקים לנצל טוב את השבת. אין דבר יותר גבוה וגדול משבת. כן, צדיק. יש כמה סופר שמסביר, נוכל את זה בעריכות, מה זה המהות של שבת? ראיתי את זה אחרי השיעור. שבת זה בעצם זה בן חורין. אדם בעצם רק הוא והקדוש ברוך הוא, רק הוא והתורה הקדושה, אין לו תרדות ואין לו שום דבר. הוא אומר את זה בפרשת השבוע, אני אומר, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, והוא לא חושב שיראו את המלחמה, אז הוא מביא, המדרש אומר, מה זה ויסב? מלשון הסיבה, זה ההוכחה שצריך לעשות הסיבה. ושואל לכם לספר, מה הקשר? הסיבה, מה זה קשור אחד לשני? אז כל המהות של בן חורין, זה שאין לו שום עול. מלך, יש לו עול, יש לו עול של ממלכה, יש לו עול של... צריך לדאוג לדברים. הוא צריך לדאוג, יש לו עול, זה לא, הוא לא מלך אמיתי. מי זה מלך אמיתי? זה בן חורין, מי שעוסק בתורה, אין לו שום עול, אין לו שום מחויבות. אז הוא אומר שבשבת אדם מגיע למצב שאין לו תרדות, אין לו פרנסה, אין לו עבודה, אין לו שום דבר, ואז הוא מגיע למצב של בן חורין. עצום, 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 עצום. וזה המהות של שבת בעצם. כן, צדיק, נעשה סיום. לכן, במובן למה קוראים לשבת וינפש, מה זה וינפש? אוי על הנפש. הם אומרים את זה ביום שישי, לא אומרים את זה מוצא שבת. חזק. רק בשבת אדם מרגיש איזה חיסרון היה לו כל השבוע. שהוא לא... כמו היה... נעשה סיום. אתה לא
דן הלך מסכת נידה ודן הלך דעתן הלך מסכת נידה ודעתן הלך לא נשתנה מנך מסכת נידה ולא תשתנה מנן לא לבעמה הדין ולא בעלמה דעתי הדן הלך מסכת נידה ודעך הלך דעתן הלך מסכת נידה ודעתן הלך לא נשתנה מנך מסכת נידה ולא תשתנה מנן לא בעלמה הדין ולא בעלמה דעתי הדן הלך מסכת נידה ודן הלך הדן הלך מסכת נידה ודן הלך לא תשתנה מנך מסכת נידה ולא תשתנה מנן לא בעלמה הדין ולא בעלמה דעתי אי רצון לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתהיה תורתך אמונתנו בעולם הזה ותהיה עמנו לעולם הבא חננה בר פפה, רמי בר פפה, נחמן בר פפה, אחי בר פפה אבא יהיה מרי בר פפה, רפרם בר פפה, רכיש בר פפה, סליחה בר פפה, אדה בר פפה, דרו בר פפה הרב נא אדוני אלוהינו, ידיבר תורתך בפי ונפיות עמך בית ישראל ונהיה כולנו אנחנו בצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו די שמך ולומדי תורתך, מאויבתך כמני, מצוותיך כי לעולם היא לי תהי לי בתמים, בחוקיך למען לא יבוא, שעולם לא ישכח פיקודיך, כי בם חייתני ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, אמן, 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 סלע ועד. מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ושמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים ומשכימים, אנו משכימים לדברי תורה, ומשכימים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר, והם מאמינים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים, והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת שנאמר, ואתה אלוהים מורידם לבאר שחת אנשי דמים מרמה, לא יחצו ימיהם ואני אפתח בך, ירצו פניך אדוני אלוהינו, כשאלוהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת נידה, וכל השאז, כך תעזרנו להתחיל מסכתות לספרים אחרים, ולסיימם ולמדם ולמוד ושמור לעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, בזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים יעמדו לנו, זרענו, שלא תמוש התורה מפינו מפי זרע ערינו וזרע זרענו עד עולם, ותתקיים כי בי ובהלכותיך תרחה אותך בשכבך ותשכים עליך והקיצות ההיא תשיחך כי בי ירבו ימיך ויוסיף עליך שנות חיים ורחמים במינה ובשמאלה ראשי וכבוד אדוני עוז למו ייתן אדוני ולכת אמר בשלום יתקדל ויתקדל שמי רבה ולמדי הוא עתיד להתחודות על המתח ומתאר לעסוק הדל ולחייר מין ולבנר כרתה לירושלם ולשחר לחלה בגבתה ולמקר פולחנה נחרה מין ערה ולחבר פולחנה דשמיה לאתר ומלא קדושה ברוך הוא במלכותי ויקר והצלח פולחנה וקרם משיחר וחייכון ובכל חיי דכל בית ישראל בעגלו בזמן קריב עם הוא אמן ויתעלי ויתעלן, שמרי קודשה ברכו, אמן. כל ברכתה אשר אתה, שברכתה מחמתה, דנאה, בלמה ומוה, אמן. ישראל ורבנן, ועל תלמידו, על כל תלמידי תלמודו, ועל כל מאן דעסיק דאורייתא, דארתא וקדישתא דאדם ודוכל ומתר ואתר, דאילה ואוכל, שלמה רבה חינם וחסדה וחרחמי וחיי וחיי מזונר ורוויחי ופורקנה, מן קדם אבונה ושמיה והרע ומוה, אמן. ושלמה רבה משמיה חיים וסבא וישועה מלחמה עלינו ועל כל ישראל ומוה, אמן. עושה שלום במומיו ובהחמה ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ומוה, אמן. יפה ותמה. תורה תמיעה, הנעימה. Oh,
Yeah.
דודים לכו לחמו, יא לילה יא לילה.
בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו מחר מלך עולם, בזכותו ודורם, בו מלאם ילך ברוחן, אשרי חלקו ואשרב, ואשרי כל חבריו, אשרי הוגה אמריו, מדני המלך בר יוחאי, בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, ברוך המלך עולם, בזכותו עומד עולם, בזכותו עומד נגלה לו סוד הנתמן, נגלה לו סוד הנתמן, אשר נגלה להמן, ובבית נאמן, בכל גנזי המלך בר יוחאי, בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם. ציציץ וגם פרח, ונגלה לו המלך בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, יצק מים אשריהו על ידי אליהו, כל סוד נפלא הוראו, כי כן ציווה המלך בר יוחאי, בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, צודותיה גילה, כי כן יסד המלך בר יוחאי, בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו מקום מלך עולם, בזכותו עומד עולם, בדם מלך בר יוחאי. קדושת שבת קודש, קדושת שבת וסוד מועד וחודש, גילה וגם סוד קדיש, ברוב המדרת מלך בר יוחאי, בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, סוד נפלא, גילה אותם והפלא, הכל לאתר קלה, לבוא אל בית המלך בר יוחאי, עוד בריציצית ועוד, עוד בריציצית ועוד, תפילין הנוראות, היבה בהם נפלאות, חן בעיני המלך בר יוחאי, בסוד הסופר חתם, בסוד הסופר חתם, עוד בריתם ונסתם, הכל בזוהר נכתם, בטבעת המלך בר יוחאי, יחד כל המצוות תורה, יחד כל מצוות תורה, גילה סודות והורה, הכל נכתם בברירה, בחותם המלך בר יוחאי. חיבר כל העולמות, חיבר
כל העולמות, וייחד כל השמות, ותיקן הנשמות, לבוא אל בית המלך בר יוחאי, צדק שלום נשקו, צדק שלום נשקו, חסד אמת דבקו, על ידו נחתקו, ונחה חמת המלך בר יוחאי, ייחד את השכינה, ייחד את השכינה, כי שתווה חינה, כל מעשיו אמונה, טוב בעיני המלך בר יוחאי. ראויו פטירתו, ראויו פטירתו, הוא נקרא חתונתו, בוא נכנס לחופתו, גינת ביתן המלך בר יוחאי. את כל שמחה ורינה, את כל שמחה ורינה, נשמע בשמי מעונה, צנה גם ראינה, בנות ציון המלך בר יוחאי. חדווה ושמחה רבה, חדווה ושמחה רבה, שעשועה ואהבה, את בעלה עולם הבא, אל תוך הצר המלך בר יוחאי. זה היום יום קודש, זה היום יום קודש, נעלל בו נזמר, על קדוש זה יאמר, שירו שיר אל המלך בר יוחאי. כל יהיה רב לך, כל יהיה כמו שי לפניך, קדש בנך בחורך, מהר למקדש המלך בר יוחאי. בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו מעולם, אנו מדברים מלך בר יוחאי. זה אמונה של רבי יצחק, בעזרת השם יזכה, בעזרת השם ישתדלו מי שיכול לזכות להיות בציון של רבי יצחק. אנחנו מרגישים שרבי יצחק רוצה שיהיו אצלו. העוף האש קונה והחיקה.